אתם רוצים לשמור על בריאות טובה? ברור. אני כל שבוע שומע את זה. אני שואל את האנשים, מה חשוב לאנשים מבוגרים? בריאות טובה. מה חשוב? להיות בריא. ברור. אנחנו רוצים לשמור על איתנות של גוף ונפש לאורך זמן. למה המשאלה הזאת יותר ויותר גבוהה? כי אנחנו מתבגרים, ואנחנו מרגישים לאט לאט את ההיחלשות של הגוף. אנחנו גם קצת מבועתים מזה שהזיכרון לטווח קצר מתחיל להידפק. הוא נדפק אצל כולנו, נכון? אני כל יום מתעתע את עצמי לדעת 4, 5, 6 פעמים, כן? אני מחפש כל הזמן את המשקפיים, ואני לא יודע למה הגעתי למטבח, ואשתי אמרה לי שבקרוב אני כנראה אחזור הביתה, ואני אשאל אותה, האם פלג הגיע? הנה פלג הגיע. ויש כבר קרחץ, ברור, בטח. מחצית מהצופים של הסרט הזה, בהנחה שהם בני 60 פלוס, בעיקר גברים אבל גם נשים, מתחזקים מחלות כרוניות באמצעים תרופתיים. השבח לאל שיש מערכת רפואית כזאת. אבל אנחנו מרגישים את ההיחלשות, ברור, אנחנו מרגישים את הבלאי. אז ברור שהמשאלה שלנו זה בריאות טובה. עכשיו השאלה איך משיגים בריאות טובה? אז מה הדבר הראשון שעולה לנו בראש? גנטיקה, נכון? איזה קנאה שאתה מסתכל על בן אדם, בן 75, אוכל מה שבא לו, מעשן, לא עושה שום פעילות גופנית, בריא כמו שור, אתה אומר, בוא'נה, מה הולך פה? בסדר? זכה בגנטיקה מצוינת, הלוואי עלינו, אבל על הגנטיקה אתה לא שולט, נכון? אוקיי. עכשיו בואו נעבור לדברים שיש לנו שליטה עליהם. מה שאחראי על איתנות, על בריאות טובה לאורך זמן, זה איכות חיים, אורח חיים, לא איכות, אורח חיים. אורח חיים כולל. ממה מורכב אורח החיים הבריא שלנו? זה להמעיט קצת את התזונה, נכון? בגיל שלנו אנחנו כבר לא מרשים לעצמנו לאכול כל מה שבא לנו. אני מקווה בשבילכם. אני לפחות כבר לא מרשה לעצמי לאכול כל מה שבא לי ובכל שעה, כי זה לא נכנס, זה כבר לא מתעכל, אה? 2, להגביר את התנועה. נייחד על זה סרטון נפרד, תקשיבו, אין לנו ברירה, צריך לזוז. אגב, עד כאן זה מה שאמר הרמב"ם, כן? יגביר תנועתו וימעיט תזונתו. צריך לזוז, לא משנה מה, ללכת, לרוץ, אני לא רץ, לרכוב אופניים, אני לא, אבל לזוז. שלד, מפרקים, חילוף חומרים, מערכת חיסונית, בסדר. מה עוד? צריך לישון טוב. צריך להימנע מעישון, וצריך להפחית לחצים. יש הפחתת לחצים מעצם זה שפרשנו, כי העבודה זה מקור אדיר ללחצים וגם משפחות צעירות. המשפחות שלנו גדלו ומהעבודה פרשנו. אז אורח חיים טוב, אורח חיים נכון, אנחנו מסוגלים לשמור, נכון? על תנועה, על תזונה, להימנע מעישון, לישון טוב ולהפחית לחצים, יופי. בזה נגמר העניין של בריאות טובה? לא. מה ששומר על בריאות טובה זה חיי משפחה וחברה מפותחים. מעגלי תמיכה חברתיים. גם על זה נעשה סרטון מיוחד, תשמעו. הקורונה דפקה את זה בצורה בלתי רגילה. אבל היום ארגון הבריאות העולמי וארגוני בריאות מקומיים, גם בישראל, מגדירים את הבדידות כמחלה מסכנת חיים בגיל מבוגר. כן? אנשים ככל שהם מתבגרים, כשאין להם סולידריות ואין להם קרבה, הם לא קרובים לאחרים, אחרים לא קרובים להם, לא ההמון הגדול, אבל מעט אנשים, אז מתחילה להיות צרה. אנשים שוקים בדיכאון, אנשים נעלמים, נעשה על זה סרטון נפרד. והדבר האחרון ששומר על בריאות טובה, זה חיי יצירה פעילים. זה אקטיביות, זה מעורבות. מה זה? בגרות שנייה. בגרות שנייה שומרת על בריאות טובה. איך? תסביר את זה, רפי. תדגים את זה. אז יש לי הסבר באמצעות גיבורת על. הגיבורה של כל רעיון הבגרות השנייה. כוכב הצפון של הבגרות השנייה, אני אספר עליה בסרטון הבא.